ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, והליך רפאך בעבדך, כי חמוך כפרעה. אז הכלי יקר שואל, למה יהודה, שהוא בא לדבר עם יוסף, ועכשיו אומר לו, הליך רפאך בעבדך, כן? בלי כעס, בלי עצבים. למה? הוא אומר, כשאדם כשהוא כועס, אז הוא לא יכול לראות את הדברים כמו שצריך. כשאדם נמצא בכעס, אז הוא לא רואה את הדברים האמיתיים. אז אמר לו, קודם כל, כדי שנוכל לדבר בצורה טובה, הליך רפאך בעבדך. קודם כל, בוא ואנחנו בלי כעס. ברגע שבלי כעס, אתה תוכל להבין אותי, אני יכול להבין אותך. הגמרא אומרת, כל המקרא בגדים בחמתו, והמשבר כלים, כאילו עובד עבודה זרה. כן? אדם שכועס, כאילו עובד עבודה זרה. אז שואלים, למה דווקא כאילו עובד עבודה זרה? מה יש בעבודה זרה? אז אומר, אדם שכועס, בעצם, אם אתה מאמין שהכל זה הקדוש ברוך הוא, אז לא צריך לכעוס. כל מה שקורה לך, נכון שזה לא קל, זה לא הדבר פשוט. אדם נמצא בניסיונות כל החיים, כל רגע, ומצבים לא פשוטים, ובערב שבת בכלל זה עוד יותר. אבל צריך לדעת שכל מה שקורה בעצם, אין דבר כזה, אין טעות, אין טעויות. כל זה, זה ניסיונות שמגיע לאדם. אז אומר, כשאתה כועס, בעצם מה אתה בא בעצם? זה כמו עובד עבודה זרה, כאילו מה, אין בורא עולם. זה כאילו שעובד עבודה זרה. פעם בא איזה תלמיד חכם לרבי מגור, האם רמת מגור, אז הוא אמר לו, תסביר לי את הפשט הזה, מה זה כאילו עובד, כאילו כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אז הוא אמר לו כל מיני תירוצים, כל מיני הסברים, אמר לו, אני אגיד לך מה, תדע לך, הפשט הפשוט, זה כמו שאדם שעובד עבודה זרה, זה לא מועיל כלום, ככה הכועס לא מועיל כלום, הכעס לא עוזר שום דבר. היה גם כשהאחים באו ליוסף, אז הם בהתחלה, הם אמרו לו, תראה, מי שתמצא את הגביע בידו, כן, אם אנחנו זה, אז כולנו נהיה עבדים. אחרי זה, כשבאמת היה הגביע אצל בנימין, אז אמר להם, לא, אתם כולם משוחררים, רק בנימין יהיה לי העבד. אז האחים באו והתחילו, לא הסכימו, התחילו לעשות בלגן. אז הוא אומר, לכאורה, מה רוצים האחים? הרי מה, אתם רציתם כל האחים יהיו עבדים. הוא אמר, לא צריך כולם, רק זה שנמצא גביע, רק בנימין. מה, עסקה טובה, לא? אז למה הם לא הסכימו? למה דיברו איתו, ידברו איתו קשות וכל הבלגן הזה שבסו? אז מביא הרב, בספר למדך, לא, זה לא קשור לכאן. אז הוא אומר בספר למדך, הוא מביא שהיה רבי ליפה, הוא היה הרב של עיר שריגרוד, הוא היה מתמיד עצום. הוא היה יושב ללמוד, אם לא היית מזכיר לו, הוא לא עוצר. לא אוכל, לא שתייה, לא שינה, יכול ללמוד 24 שעות רצוף. לא עוזב את הספר. אבל מה, הוא היה רב של העיר. טוב, רב של העיר, יש לך תפקידים. יש עכשיו בית דין, צריך להגיע לבית דין, צריך להגיע לתפילה. הוא היה יושב לומד, אז בני הקהילה מה עשו? אמרו לו, תראה, חייב להצמין לך איזה מישהו, איזה בחור, איזה שמש, יזכיר לך. ב-10 צריך להגיע לזה, 7... תפילה, פה יש את הבית דין, כל מיני דברים. אמר להם, אני מוכן, אבל בתנאי אחד שזה לא יהיה בחור, לא יהיה בחור ישיבה. לא, מה פתאום, ביטול תורה על חשבוני? לא מוכן. והוא כשהיה הולך, הוא לא רצה, היה פחות מביטול תורה, הוא היה הולך מהר, הוא היה הולך לבית דין, היה הולך כמו בן 17. היה מהר, במהירות, הולך, הכל עושה מהיר, חבל כל רגע. אז הוא בחור לא רצה בחור ישיבה, מצאו לו זה אחד ככה, מהחבר'ה, מהרחוב ככה. טוב, הוא התחיל ככה לעבוד אצלו, ככה אצלו ביחד, השמה שלו, אבל מה? הוא היה בחור ככה בעייתי קצת. הוא במקום משאיר את הרב, הוא הולך לסידורים שלו, עושה כל מיני דברים, הולך לשוק, הולך לעסקים, כל מיני דברים, והוא כל פעם אמר לו, תשמע, תפקיד שלך זה, אתם שלמים לך מזכורת הקהילה, לעזור לי, להזכיר לי, כל מיני זה, ואני בדרך כלל לפעמים מאחר, זה לא בסדר. הוא אמר לו, כן, כן, ככה ליד הקהל, היה משחק אותה, בא, הוא עוזר לרב, ולא, בלעדיו הוא לא זז, מביא לו את החוברת, מביא לו את זה, תפל בו. יום אחד, הבחור הזה יצא עד מאוחר בלילה עם החברים שלו, 5 בבוקר חזר, אמר, טוב, 5 בבוקר עכשיו, אם אני אלך הביתה לישון, אני בטוח לא גם להעיר את הרב, התפילה ב7. אמר, מה אני אעשה? אני אשים את הראש בבית מדרש, 6:30 אני צריך להעיר את הרב, אני אשים את הראש לקרוא לרב, טוב, שם את הראש בבית מדרש, איזה, 5 רק נרדם, מי יעיר אותו בכלל?
נרדם שם יושן, כמו שצריך, באיזה פינה, זה ספסל בפנים. הם הגיעו שעה שבע, התחילו תפילה, מחכים לרב. איפה הרב? לא מגיע. טוב, מה קורה? אולי קרה משהו? התחילו את התפילה, הגיעו, כבר כולם, תנית תפילין, ברוך ש... ברחו. הגיעו לברחו, מחכים לרב. פתאום איזה אחד שם, מסתכל בספסל, רואה את השמה שלו יושן שם. הוא מאיר אותו, אומר, תגיד לי, מה קורה? מה אתה עושה פה? איפה הרב? אמר לי, מה השעה? הוא לא, מה השעה? כבר שבע וחצי כבר. הוא היה רץ מהר לבית של הרב. עכשיו, הוא לא אמר לו כבר שבע וחצי, קרה טעות. אמר לו, הרב, נו, הגיע הזמן תפילת שחרית. הוא חושב שש וחצי. הוא מניח את התפילין לאט לאט, יוצא לדרך. הוא מגיע לבית כנסת, הוא רואה את החזן עומד על העמוד שם, כבר כולם תליד את תפילין. אמר, מה קורה? מה השעה עכשיו? אמרו לו משהו, ברבע לשמונה כבר. חיכינו, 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 עד ש... כבר זהו, כבר היה מאוחר מאוד כבר. הוא התרגז על השמה שלו, הלך אליו, תגיד לי, עד מתי? כמה אני יכול לסבול? כמה אתה מעטל בי כבר? שנים אתה משגע אותי. נתן לו סתירה. ניגש למקום שלו, המשיך את התפילה, וכל התפילה הוא היה בצער. איך לא התגברתי על הכעס הזה של אותו רגע? נתתי לו סתירה לשמש. ואחרי התפילה הוא עלה לטבע, אמר להם, רבותיי, אני רוצה לבקש סליחה בפני כולם מהשמש, אני מצטער, היה לי נפילה, רגע של כעס, זה מצטבר של הרבה חודשים, אבל טעיתי, אני מבקש סליחה לפני כולם שנתתי לו סתירה. אז הוא אמר, רב, מה אתה מבקש סליחה? אני צריך לבקש סליחה, אני כמה חודשים כבר שגע אותך כבר, אני צריך לבקש סליחה, לא אתה. אמר, טוב, חזרו, גמרו את התפילה, גמרו הכל, אבל הוא היה לא נוח לו. הוא נתן סתירה, לא התגבר על הרגע של הכעס, נתן סתירה ליהודי, היה בצער גדול מזה. אז הוא התחיל לחשוב, איך אני מחפר על מה שעשיתי? הוא חשב, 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 אמר טוב, הוא קיבל על עצמו גלות. הוא אמר, יוצא לגלות, עד שהשם לא יראה לו שיתכפר לו, הוא לא מפסיק את הגלות הזאת. הוא אמר למשפחה שלו שהוא יוצא לגלות, החליף את שיר את הבגדים של הרב, לקח בגדים פשוטים, ויוצא לגלות. עכשיו גלות זה לא פשוט. אתה לא ישן לילה באותו מקום, לילה אחד, לילה שני, אתה לא ישן באותו מקום, הולך ממקום למקום, בקושי עניות, והוא ככה ארבע שנים, הוא נסחר ממקום למקום, ומי שרואה אותו, אולי מזהה אותו, לא מכיר אותו. הבגדים בלויים, הזקן שלו כבר נהיה זקן ארוך, בלי צורה, נהיה רזה. מי שרואה אותו בכלל לא בחיים, לא יודע שזה הרב. ואחר ארבע שנים הוא הגיע המצב, אמר זהו, זה כבר פיקוח נפש. אם הוא ממשיך את הגלות, הוא מת כבר. אין, בקושי יש מה לאכול, רעב. אמר, אני אחזור לעיירה. אם אני משמיים יגלו לי שנגמר הגלות, גלות. אם לא, עדיף שהוא ימות בעיר שלו, לפחות הבנים יגידו קדיש, דור שהוא מת, מה שרק הוא ימות באיזה כפר בסוף העולם. הוא חזר לעיר שלו, הוא הגיע, זה היה בערב שבת. טוב, הוא מגיע לבית כנסת שם, ערב שבת, מחפשים כל אחד מגיע לעיר, איפה אתה רוצה לאכול? אז הוא, איפה, שאל מי הגבאי, איפה הגבאי? מגיע לשם, הגבאי הוא הזקן שהיה כבר, לא נמצא בתפקיד כבר, החליפו אותו, מי הגבאי שם? זה השמה שלו, על התפקיד. מרוב שהוא היה טוב, אז העלו אותו לגבאי של העיר, עכשיו. אז אמרו, תשמע, יש מקום לאכול? אמר לו, כן, אני אמצא לך מישהו, יש פה את הגביר. הגביר של העיר שלנו, קראו לו רבי זימל. הגביר הזה, הוא טפל בך בשפע, בחור טוב. אה, בסדר. אז הוא הלך איתו לבית של הגביר, סעודה אכלו. אז הוא אמר לו, תראה, אם יש אפשרות, אני יכול לשאול אצלך בבית, במקום בבית כנסת, כי אני רוצה ללמוד שם יש רעש, יש כל מיני אנשים וזה. אמר לו, בשמחה רבה, אין בעיה. נתן לו חדר, בבוקר הוא קם מוקדם, התחיל ככה ללמוד, התחילו לקום, כולם התחילו לעשות סטרה, שהוא צורק, הוא מדבר. אמרנו, טוב, אני הולך לבית כנסת, יש פה רעש יותר מדי, אני יכול ללמוד שם בבית כנסת. טוב, הוא הלך, אחרי כמה זמן קמה אשתו של הגביר, והיא חפשת את השרשרת פנינים שלה. אין שרשרת. טוב, אין שרשרת, הופך את הבית. המשרתת באה, מחפשת. הייתה לו משרתת גויה שם, היא גנבה את השרשרת, פנינים. אבל שיחקה אותה כאילו גם כן באה לעזור וזה, מחפשים, אין. היא קוראת לבעלה ואומרת לו, אתה רואה מה עשית? מה אתה מביא הביתה כל אחד? הנה זה הזקן שהבאת, גנב לנו את השרשרת פנינים. לך מהר, תביא אותו לכאן לפני שהוא יברח מהעיר. אומר, הוא מהר רץ לשמש,
אמר, תגיד לי, ראית מה עשית? אמר לו, תראה מה עשית. הבאת לי גנב הביתה, הוא גנב את השרשרת פנינים. אמר לו, זהו, זה הסוף שלך, אני מפטר אותך. הוא רץ שם ככה, רץ לבית כנסת, חפשים אותו. שניהם ביחד, נכנסים לבית כנסת, רואים אותו. יושב בכניסה שם, גמרא פתוחה, בוקר יושב, מתנועה ככה, לומד גמרא. הגבאי תופס לו מהחולצה, אמר, תגיד לי, אתה לא מתבייש? כפוי טובה כמוך? באת, רצית לאכול, נתת לך לגביר של העיר, לא השארת לזה מישהו. גנבת שרשרת פנינים? אמר לו, אני לא לקחתי כלום. הוא קם, הגבאי תפס לו מהחולצה, נתן לו סתירה ככה מצלצלת. אמר לו, תקשיב, אני לא לקחתי שום דבר. אמר לו, אתה לא לקחת שום דבר? מה רצה לתת לו עוד סתירה אחת? אמר לו, תקשיב, סתירה אחת מגיע לי, שתיים לא מגיע לי. סתירה אחת נתתי לך, לא שניים. הוא מסתכל עליו, לא הבין מה הוא רוצה ממנו. הוא מסתכל, מסתכל, מסתכל עליו. אומר לו, אתה הרב? הוא אומר לו, כן, אני הרב. הרוב המקום התעלף. העירו אותו, אמר להם, אתם יכולים להיות רגוע. יכולים להיות רגועים. אני ברוך השם עכשיו שמח שהתכפר לי. אומר, זה, ברגע הזה, אני יודע עכשיו שמשמיים כיפרו לי. נתתי סתירה, קיבלתי סתירה. עכשיו התכפר לי הכל. עכשיו זהו, זה עלה לרצון לפני השם. אז אומר הרב, מה אתה רואה מכאן? אומר הנתיבות, מה אתה רואה מכאן? אומר הצדיקים, הם יודעים מתי התכפר להם. כן? הם מרגישים מתי מתכפר להם. הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם מידה כנגד מידה. אז אומר האחים, שבאו בהתחלה מכירת יוסף, הם חשבו שלמה הם נענשו, מידה כנגד מידה. אנחנו מכרנו את יוסף לעבד, אז נענשנו שאנחנו גם כי עכשיו צריכים מכר לעבדים, כל האחים. אבל פתאום הם רואים, מה פתאום? אתנו משחרר, ואת בנימין הוא רוצה לקחת. אומר, רגע, אז מה זה? הרי בנימין בכלל לא במחירה בכלל. מה הוא קשור לעניין? אז אם זה ככה, אז אם ככה, אז דין הוא, זה מה שאנחנו חשבנו, הדין הוא דין אמת. ואם ככה, התחילו לדבר איתו קשות. היה רבי ישיל, הוא הגיע הזמן של לפני החופה שלו, השבת לפני החופה, הם עושים שבת אצל הכלה. יש שם, כל המשפחה מגיעה, יש להם, נתנו להם דירה ככה מול הבית של הכלה, ושבת לפני, ערב שבת, הוא מסתכל מהחלון ככה של הבית, זה בדיוק לכיוון המטבח של הבית של הכלה. הוא מסתכל מהחלון, רואה את ההכלה שלו, הכינה קוגל, יטריות ככה רותחות, אז היא שמה איזה על החלון להתקרר. שמה מגבות רטובות עם מים, שזה יתקרר מהר, כי רוצה לפרוס את זה. כדי לפרוס את זה, חייב שזה יתקרר, אי אפשר שזה חם. אז היא שמה את זה על החלון, ועם המכסה פתוח שהעדים יצאו, שיתקרר מהר, ככה הוא מסתכל, תוך שזה שהוא עובר, פתאום הוא רואה, היא המשיכה חזרה למטבח, מתחילה לעוד לעבוד ככה לכבוד שבת, להכין דברים, פתאום הוא רואה את התרנגול שהיה להם, קפץ לתוך הסיר של הקוגל, עכשיו הסיר רותח, הוא ככה קופץ ככה בתוך הסיר, והם נקר מהיטריות, מתחיל לאכול. היא מסתכלת אחורה, היא רואה את התרנגול, כל מה שהכינה עכשיו, תרחה עכשיו לחתן המיועד, תפסה את התרנגול מהרגליים והתחילה ככה על הקיר, לתת לו ככה מכות על הקיר עד שרגע אותו. הוא מסתכל מהחלון, אומר, מה זה, השם ירחם ויציל, זאת אשתי תהיה? מה זה, כזאת עצבנית? אומר, אם אני אעשה זה משהו, תפוס אותי גם כן מהרגליים, גם כן תתן לי, גם כן תתן לי מכות, מה צריך דבר כזה? איך יוצאים מדבר כזה? עכשיו, מה הבעיה? הבעיה עכשיו את היומיים לפני החתונה, שלושה יום לפני החתונה, מה תעשה? אז מה הוא עשה? מצד אחד הוא לא רצה לפגוע בה, אז הוא הלך ככה, היה הזמן לפני מנחה, הלך לבית כנסת, לקח איזה פטיש, היה בחוץ בכניסה, שקופת צדקה של הבית כנסת, קופה בקיר. לקח פטיש, תחיל לדפוק ככה לזה, לפתוח את הקופה. היה מתפללים בפנים, שומעים שם רעש, דפיקות, יוצאים, רואים איזה יהודי אחד שלא מכירים אותו. דופק, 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 אמרו, תגיד לי, מה אתה עושה? הוא לא עונה להם. דופק, פותח את הקופה, אמרו, תגיד לי, מה אתה עושה? מה יש לך? אמר להם, פה אני צריך כמה שקלים. אמרו לו, מי אתה? למה אתה פה? מה אתה רוצה? מה אתה גונב? אמר להם, אני החתן של הגביר. אני החתן שלו. אמרו, אתה חתן שלו? מה אתה אומר? רצו מהר לגביר, אמרו, תשמע, יש לך חתן? אמרו לו, חבל הזמן. איזה מציאה. נכון, הוא תלמיד חכם, אמרו, שמענו שהוא דורש יפה. אבל יש לו עוד מעלה, אמרו לו. אתה יודע מה המעלה שלו? אתה לא צריך לדאוג לו לכסף.
אם אתה אחרי זה סגרת איתו שנתיים, אתה נותן לו לאכול, לשתות, לאיפה לגור, שכירות, אחרי זה אתה יכול להיות רגוע, הוא מסתדר לבד. אמר להם, מה הכוונה? מה זה מסתדר לבד? אמרו לו, בוא תראה, הוא גונב מהקופה של בית כנסת. הוא יכול לסדר בלי עבודה, הוא יגנוב מכאן, יגנוב מכאן, יסתדר יופי. אמר להם, אתם רציניים? הוא הלך מהר, אמר לבת שלו, תשמעי, החתן שבחר, זה לא בדיוק, לא בדיוק כמו שהוא נראה. הוא אמנם יודע לדבר, דברי תורה, והוא לומד, אבל הוא גם עושה נטילה גם. אמר לו, אבא, חתן כזה אני לא רוצה, מה אני רוצה, גנב? לא רוצה אותו. הוא ניגש, אמר, תשמע, אבל אני מצטער מאוד, קחו את הדברים שלכם, אם אפשר לפני שבת, נשמח מאוד, אם לא תספיקו להגיע הביתה, אז אחרי שבת, אבל השידוך יתפוצץ. אבא שלו בא אליו, אמר, תגיד לי, השתגעת? שעמם לך, מה אתה גונב קופת צדקה? מה יש לך אתה? אמר לו, אבא, אני מעדיף להתבייש ולא לבייש את הכלה. אבל עם כלה כזאת עצבנית, אני לא רוצה להתחתן. כלה כזאת תופסת את התרנגול עכשיו בגלל שהוא קפץ על היתריות והרגה אותו. מה תעצבן עליי, מה יהיה? מה יתעשה לי? לא רוצה, אמר לו, עזוב אותי. כלה כזאת עצבנית, אני לא רוצה. אבל מה? יש שתי אפשרויות. או לפגוע הבא, או שזה יבוא על חשבוני שאני אתבייש. אני מעדיף להתבייש. הגיע איזה חתן אחד לרב אלישיב. יומיים לפני החתונה, הם נפגשו, האמא שלו נפגשה עם המשפחה, ראתה את המשפחה. היא אמרה לו, תשמע, בני היקר, זה המשפחה לא מתאימה לנו. היא לא מתאימה לך בכלל, זה לא הסגנון, זה לא זה. אז הוא הלך לרב אלישיב, אמר לו, מה עושים עכשיו יומיים לפני החתונה? כבר היה אירוסין, היה הכל. אמר לו הרב אלישיב, מה אתה שואל? לא הבנתי. אמר לו, עכשיו לבטל את החתונה זה שפיכות דמים. זה רצח. מה אתה יומיים לפני חתונה רוצה לבטל חתונה? מה, הקלה כבר מוכנה, הכל מוכן, קנו בגדים, קנו זה. אתה יודע מה אתה תעשה? אז הוא אמר לו, תראה, אבל אמא שלי אומרת שאתה יודע, המצב חייב. זה לא יתאים. לא, אמר לו, תשמע, לא יודע מה אמא שלך אומרת. אתה מתחתן. ואם אתה מצפה שאני אגיד לך שאתה, אם מותר לך, אני לא אגיד לך. זה שיקול שלך מה לעשות. אני לא אגיד לך לעשות את זה. אבל תדע לך דבר אחד, שלבטל עכשיו שידוך, זה רצח. אתה פוגע בקלה, אתה מבייש את הקלה. אחרי זה בודקים, כן, מה קרה לקלה הזאת? יום לפני החתונה ביטלו, מה קרה? אולי יש בעיות נפשיות, אולי יש איזה משהו, אנשים אוהבים לדבר. הרב וולבה, הוא אומר בספר באמונתו יחיה, הוא אומר שהאדם שחי באמונה ודאית, אל למידת הכעס אחיזה בעולמו. מהאדם שקשור, מרגיש שהוא קשור לבורא יתברך, אומר, הכעס בכלל לא צריך להיות קרוב אליו. אומר, זה מה שאמר יוסף, שלך אני אלוקים לפניכם. כן? זה לא אתם, אתם לא עשיתם כלום. אתם חושבים שאתם עשיתם משהו? אתם שום דבר. זה הכל, זה הקדוש ברוך הוא עשה. אומר הרב זילברשטיין, אומר, היה יהודי אחד, סוחר. הוא רצה לטוס לפרנקפורט, לאיזה מסחר בגרמניה, ושלחו לו את הכרטיס טיסה, סוכן נסיעות, שש בערב הטיסה שלך, הוא הגיע לשדה תרופה, שש בערב, אמרו לו, מה הגעת עכשיו? הטיסה לפני חצי שעה יצא. הוא אומר לו, מה? תסתכלו, רשום לי פה זה, שש בערב. אמרו לו, דמי אחרי שש בערב, הטיסה כבר, חמש וחצי כבר המריאה כבר. הוא חשב שבא לפני עוד. אומר, הוא תפס את הטלפון, רוצה להתקשר לסוכן נסיעות, היה עצבני. אבל אמר, רגע, מה נתקשר לסוכן נסיעות? מה, הכל משמיים. משמיים, ככה שם גלגל. טוב, הוא בדק, אמרו לו, תראה, יש טיסה עוד שעה למינכן, אבל ממינכן לפרנקפורט יש רכבת שלוש שעות ואתה תגיע לשם. לקחת הטיסה, הגיע למינכן, אמרו לו, הכל טוב יפה, אבל הרכבת הייתה לפני רבע שעה יצא. עוד שלוש שעות רכבת הבאה. טוב, אומר רכבת הבאה, אומר, מה יעשה, יהודי נמצא עכשיו בשדה תרופה שם. אז הוא שאל, תגיד, יש פה איזה מקום, יש בית כנסת קרובה, משהו, מקום ללמוד. שלוש שעות עכשיו כמעט, מה אני אעשה שם? אמרו לו, יש מרחק חצי שעה, יש את בית כנסת ישנה, אתה יכול שם ללכת, להתפלל, יש לפעמים עניינים שם. אז הוא נסע לשם, הגיע לשם, רואה יהודי אחד לבד. אומר, ורואה את הפנים שלו ככה עצובות. אמר לו, מה קרה? מה יש לך? למה הפנים שלך נראות ככה? אז הוא אמר לו, תראה, היום זה אזכרה של אבא שלו. אזכרה, רצה להגיד קדיש. אומר, הייתי פעם מגיע לכאן כל הזמן, היה מניין אנשים, היה מניינים. אומר, עכשיו כבר איפה, כמה זמן כבר, אין מניינים, אין כלום. אמר לו, אל תכעס, זה רצון השם, מה תעשה? אתה בא, תעשי את ההשתדלות. הגעת עד לכאן. בוא נלמד, אני ואתה פרק משניות ביחד. לעילוי נשמת אבא שלך. אומר, ישבו, התחילו ללמוד משניות, למדו משניות שם. ואחרי זה אומר, נסע לפרנקפורט.
היה לו שם איזה עסק לעשות. בלילה הראשון הוא ישן ליד בבית של הדוד שלו. בלילה בא לה וזה יהודי זקן בחלום. אומר לו, תראה, אתה שימחת אותי מאוד היום. אתה למדת משניות עם הבן שלי. אמר, עושה לי נחת רוח גדול בשמיים. הוא אמר לו, תראה, אם פעם, איזה פעם, אתה תקלע על איזה צרה, אמר לו, תזכיר את השם שלי. קראו לו רב אריה לייב בן דוב זאב. אמר, אם תהיה איזה בעיה, תזכיר את השם שלי ואני אעזור לך. אמר, הוא לא מאמין כל כך בחלומות, אבל הוא זכר את השם, זכר את כל החלום, כאילו ממש כמו מציאות. אמר, הוא הלך לעסקה שהייתה לו, והוא צריך איזה קטע שם, היה שם איזה קטע כמו ביער כזה. היה צריך לעבור איזה יער כזה קטן, הוא נכנס ליער, באמצע היער שהוא עובר, הוא רואה איזה נחש ככה בא מולו, רוצה לתקוף אותו, עומד ככה מולו, רוצה לתקוף אותו. הוא אמר, אם אני אתחיל לרוץ, הוא ישיג אותי. גם יש מרחק לרוץ שם. מה אני אעשה? הוא מתחיל לראות מפחד. הוא נזכר מה אמר לו הזקן בחלום. אמר, ריבונו של עולם, בזכות רב אריה לייב, בן זאב דוב, תושיע אותי. אומר, אז הנחש התקפל וברח. אז כשהוא הגיע לארץ, אז הוא התקשר לסוכן נסיעות. אמר לו, תראה מה זה. תראה מה השם גלגל, הוא אמר לו. אמר לו, תראה, איך שלחת לי, הוא אמר לו, כרטיס טיסה שעה 6, וחמש וחצי הדיסה. מה, אתה לא שם לב? מה, אתה חפר? מה זה, פעם ראשונה אתה מתחיל לעבוד? אמר לו, תקשיב, בחיים שלא קרה לי דבר כזה. מה, דבר כזה בחיים לא קרה לי. אז אמר רב זיברשן, תראה מה זה. כשהקדוש ברוך הוא רצה, היה לו חס שלום איזה גזרה, נתן לו ניסיון של כעס. ברגע שהוא עמד בניסיון של כעס, זה למה? להציל אותו. אומר, הניסיון זה ניסיון, ניסיון לא פשוט. רבי אהרון מקרלין, פעם היה עם הבן שלו, נכנס לאיזה עיר בערב שבת. אז הוא ראה את כל העשן, העשן שעושים, עופים, עופים לחמים בערב שבת, כל בני העיר. אז הוא אומר לבן שלו, אתה יודע, העשן הזה, אמר, כמה הוא מעלה את האדם, אדם שעושה דברים לכבוד שבת, תורח לכבוד שבת, כמה העשן הזה, הטרחה של אדם תורח לכבוד שבת, כמה היא מעלה אותו רוחנית. אבל מה? הוא אמר לו, בא כעס אחד, ומבטל את הכל. כל מה שהוא טרח לכבוד שבת, כמה שהוא עשה ויגע, כעס אחד שבא. מספיק כעס אחד, הוא התעזבן איזה משהו, נגמר הסיפור, הכל נמחק, הפסדת את הכל. לכן הוא אומר, במיוחד בערב שבת, שידוע שערב שבת, יצרה ועוד שעות נוספות, לחץ והכל, ואז בשנייה אחת, אדם כועס. אומר עוד נקודה, אומר, כתוב את יהודה שלח לפניו. אז שואלים, למה דווקא באמת את יהודה? מה הוא ראה ביהודה? אז מביא המדרש שיהודה, כשהוא שלח את הפרעה, הבין שזה אחרי יוסף, שלח את העגלות. שלח את העגלות להביא את יעקב אבינו. ואומר, כתוב שם שיעקב ראה את העגלות ששלח יוסף. ומה, מי שלח? יוסף שלח או פרעה שלח? אז אומר המדרש שיהודה, הוא ראה את העגלות שפרעה שלח, היה חקוק בהם שם עבודה זרה. ואז מה הוא עשה? אמר, מה זה? השם עבודה זרה? שרף את העגלות. אומר, אתה שורף את העגלות. מה, אתה עכשיו, מי צריך את מי עכשיו? אתה צריך את פרעה. פרעה מלך מצרים. אתה, יש רעב פה. אתה רוצה את השותן לך אוכל. ואתה עכשיו בא עכשיו ושורף את העגלות. אם הוא ישמע את זה, יכול להיות שהוא בכלל לא ייתן לכם לבוא בכלל. לא, אתה מתעסק איתו בכלל. אומר יעקב, הוא רואה שיהודה, הוא היה קנאי להשם. הוא רואה שיהודה לא עושה חשבון. מה זה עבודה זרה? אין דבר כזה עבודה זרה. מה עושה? מהי התוצאה? לא מעניין אותו. אומר, אחד כזה, אחד כזה שהוא עומד על העקרונות שלו, אחד כזה, זה נשלח אותו קודם כל את יהודה, יהודה ראשון. ויש עוד דבר, שבא יהודה ואומר לו, אני אהיה מנודה בשני העולמים. אם חס ושלום ירצו לקחת בנימין, אני מאבד את העולם הזה והעולם הבא שלי. אז הוא אומר, איך יעקב אבינו מסכים לדבר כזה? מה, זה לא הבן שלך? איך יעקב אבינו מסכים שיהודה עכשיו יפסיד את שני העולמות? אבל זה הבן שלך, איך אתה מסכים לדבר כזה? אז אני מסביר את זה הרב, מה שסבא משיפולי, הוא היה עושה גלות. ופעם אחת הוא הגיע לאיזה מקום אחד, ובמקום הזה, היה שם איזה פריץ רשע מרושע, והיה לו יהודי שסוחר ממנו את הפונדק שלו. טוב, אומר, הגיע היהודי הזה, לא היה לו כסף לשלם, תפס את היהודי, זרק אותו לבור.
היה לו שם בור, כלא, ושם אין רחמים שם, אין חנינה, אין כלום. עד שאתה משלם את הכסף, או עומד בבור, או שילמת את הכסף, אבל זה הפריץ הרשע, זה היה לו איזה משחק. והוא מדי פעם, שהיה מישהו בבור ככה הרבה זמן, ביום הולדת שלו, הוא היה בלהשתעשע. אז מה הוא היה עושה? הוא היה מוציא, היה עושה כזה ריקוד. היה עושה תחרות של ריקוד, מוציא את האסיר, עם אחד שיודע לרקוד, ועל האסיר הוא היה שם כזה אור של דוב אמיתי כבד, ועושים תחרות ריקוד. הוא היה יושב הרשע הזה עם כל הפריצים, יושבים ככה, מסתכלים, נהנים, שותים, והם עושים תחרות ריקוד. עכשיו, מה זה תחרות זאת? אתה מדבר אחד שנמצא עכשיו בבור, כבר מסכן, כמה חודשים או שנים, נהיה כמו מקל, או את הפרווה לעצמה כבר כמעט הוא מפילה אותו, איזה לרקוד הוא יכול? ומי שהיה מפסיד, אז הוא היה הורג את השני. תגיד למה שאני חומר. עכשיו, אם הפריץ, האם זה שהרקד הפסיד, היה זורק אותו לכלבים, הרשע הזה. ואם הפוך, זאת אומרת, זה אף פעם לא קרה, אז הוא יכול לעשות בו מה שהוא רוצה. זה היה ככה הוא היה עושה. והם היו יושבים, כל הפריצים, שוטים וחוגגים והכל. בקיצור, הוא אומר, יום הגיע היום של פרסמו בעיר, שביום הולדת של הפריץ הזה, יש יהודי אחד שיושב בבור, וזהו, מזמין אותו לריקוד הזה. עכשיו, כל בני העיר בהתחלה באו, רצו להשיג כסף, אבל ראו החוב, היה לו חוב גדול, חוב גדול. אי אפשר. הסבא משיפולי הגיע, אמר לו, טוב, מה אתם עושים? מה עושים בשבילו? מה? אמרו לו, מה אפשר לעשות? אין מה לעשות. זה סכום עצום, אי אפשר להשיג סכום כזה. אמר לו, אז מה, יהודי ככה ימות? אמרו לו, מה נעשה הרב? מה אפשר לעשות? טוב, הוא הלך, לקח, קפץ מהחומה של הפריץ, נכנס עם חבל לבור, אמר לו, תשמע, מחר, אתה יודע שאתה מוזמן מחר לריקוד. אמר לו, כן, אמרו לי. אז אמרו לו, תראה, אני הולך במקומך. מחר יזרקו את החבל, את הפרווה, עם חבל, מהבור, אתה תצמד לקיר, אני אלך במקומך. אמרו לו, אמר לו, מה פתאום? מה פתאום שהרב ימות במקומי? הרי סיכוי שמישהו יצא חי משם, זה 0.01. אין סיכוי כמעט בעולם. למה, הם מביאים לך אחד שהוא רקדן? מה אנחנו אומרים? רקדנים? הם לא יכולים לזוז. אמר לו הרב בשום אופן, אתה תלך, אני אעלה במקומך, אתה תלך לבית שלך, תברח לבית, ותשמע מחרת. אם תשמע שעלו על זה שזה אני ולא אתה, תברח. ואם לא, לא עלו על זה, אז תשאר בבית שלך, ניצלת. טוב, ראה שהרב לא מוכן לוותר, ככה עשו, למחרת זרקו את החבל עם, עם הפרווה, הסבא משיפולי התלבש, עלו למעלה, העלו אותו למעלה, השני הלך הביתה, ומגיע עכשיו, נכנסתי ריקוד, לפני שהוא עלה, אמרתי, תדע לך דבר אחד, יש בטוח שזה יהיה בעל האחוזה, בעל האחוזה שם אחד אחרים נעלים שם, הוא אמר לו, שונא ישראל. והוא כבר אומר לי, מלא זמן, אני מחכה לרגע שאתה עלה לרקוד, אני רוצה להרוג אותך. אמר לו, דחה, זה עוכר ישראל, הוא בטוח שהוא ירקד והוא רקדן מעולה. אז תיזהר. אמר לו, עד בעזרת השם, השם יעזור, אני עושה את ההשתדלות רק. טוב, אומר באמת, הוא עלה עכשיו, נכנס, נכנס לשם לפני הפריץ, שמו מוזיקה, מי עולה? זה הם יודענו. מנהל האחוזה, הוא היה רקדן ככה, רקדן מקצועי, והסבא משיפולי התחיל ככה לרקוד עם האור של הדוב, ריקודי, מה זה ריקודי? כמו בן 17. והם משתגעים. איך זה יכול להיות? מה, בן אדם צריך שבכלא כמה חודשים, צנום, פתאום ככה רוקד? רוקד יותר יפה מההוא. הוא ראה שהוא ככה לא מצליח לרקוד יותר ממנו. אז הוא בא להחליף ריקוד. עשה ריקוד עכשיו, ריקוד צועני. זה ריקוד, מה שגם רקדנים לא ידעו לרקוד. והסבא משיפולי התחיל לרקוד, מה זה ראו, התחיל נופל, קם. טוב, כולם ראו שהדוב ניצח אותו. אז הוא בא, התחיל לתת לו מכות למנהל האחוזה, תפס אותו מהגרון, והתחיל לחנוק אותו. רוצה להרוג אותו. אז הוא אומר, תוותר, תרחם לו. אמר, למה שאני רחם עליו? אם היה הפוך, היה מרחם עליי? אז זורק אותי לכלבים, למה שאני רחם עליו? והוא ככה כמעט הוציא יוצאת לו הנשמה, הוא אומר, תעשה חסד, ותר לו. אמר, אני מוכן לוותר לו בתנאי. שהוא יחתום שלעולם יותר הוא לא יציק ליהודים.
אמר לו מוכן, בטח מוכן, למה הם לא, הוא כבר לא פה. הביאו את הסופר של הפריץ הזה, במקום, החתים אותו, שיותר הוא לא מציק ליהודים לעולם. טוב, גמר לרקוד, הוא הלך, הסבא יצא משם, עם הפרווה, ההוא השתחרר, מאותו זמן, הוא היה כל הזמן סבא משיפולי בשבתות, מועדים, היה רוקד לכבוד השם יתברך. הוא אומר, וריקודים שלא, לא שמעת המוזן. היה ריקודים שאנשים לא ראו. יום אחד היה אצלו רבי אברהם המלאך, הבן של המגיד מזריץ', אז הוא אומר לו, הרב, מאיפה הרב יודע לרקוד כזה יפה? מאיפה? זה ריקוד שמימי, לא משהו, לא רואים דברים כאלה. אמר, תשמע, אני אגיד לך. אמר, תראה, היה, סיפר את הסיפור עם מיודענו הזה, ואז הוא אומר, תדע לך, כשאני הלכתי, הלכתי להוציא אותו מהבור, אני הלכתי על דעת שאני מוסר נפש, אני הולך למות במקומו. אני לרקוד לא יודע, מה אני יודע לרקוד? אומר, ברגע שאני באתי למסור נפש, נגלה אל אליהו הנביא, וגילה לי את הרזים של הריקוד בעולמות העליונים. ואז בעצם כל מה ש... כל ריקוד שהוא רק רצה להגיד, רק אמר את השם של הריקוד, אני כבר ידעתי את הסוד שלו מלמעלה. הוא אומר, ומאותו זמן, אני ככה המשכתי לכבוד השם יתברך לרקוד. אומר, למה? אומר, אדם שעושה דבר במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אני מסרתי נפש למות בשביל היהודי הזה. אתה מוכן למסור נפש, הקדוש ברוך הוא בא, שלח את אליהו הנביא, גילה לי את הסוד. אז אומר אותו אדם, אומר, יעקב אבינו, הוא רואה שיהודה בא, מוכן למסור נפש. מוכן למסור נפש על בנימין. אמר יעקב, אם הוא מוכן למסור נפש, אז ודאי שיהיה לו סייעתא דשמיא. לכן יעקב אבינו לא פחד. מה הוא אומר, יפסיד את שני העולמות? הוא ידע שהוא לא יפסיד שום דבר. למה? כי הוא מוכן למסור נפש. ואדם שמוכן למסור נפש, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, זה ודאי. לכן הוא שלח אותו בלי פחד. יש בפגישה של יוסף ובנימין. כתוב, ויפול על צווארי בנימין אחיו, ויפק, ובנימין בכה על צוואריו. אז הגמרא שואלת, מה זה? מה זה צוואר? מה זה צוואריו? כמה צווארים יש לו? זה צוואר אחד. מה זה צוואריו? אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, בכה על שני מקדשות. בנימין בכה על מקדש שילה שבחלק של יוסף, ויוסף בכה על שני המקדשות שבחלק בנימין. כן? זה אומר רבי אלעזר. אז שואל הרבי מקוזמיר, אם כל אחד היה לו בית מקדש, אז כל אחד שימנה בית מקדש שלו שנחרב, למה זה צריך לבכות את בית מקדש של השני, והוא צריך לבכות את בית מקדש שלו? כל אחד יבכה על שלו. אז אומר הרב, מה הם עשו בעצם? אומר הרב חזקאל קוזמיר, הם עשו תיקון לשנאת חינם. אומר אדם, מה זה שנאת חינם בעצם? אומר אדם, קשה לו לשמוח לפעמים בשמחה של השני. כן? שמחה שלו, הוא שמח. שמחה של השני, לא תמיד אדם שמח, כמו שהוא שמח בשלו. אומר, הם באו עכשיו בכל אחד בכה, למה נחרב את המקדש? בגלל שנאת חינם. אומר, כל אחד בכה על החורבן של השני. כי על שלך קל לך לשמוח. קל לך להצטער על הצער שלך. הצער של השני לא כל כך. אומר, למה אנחנו אומרים, כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה אחת בחובות ירושלים. אומר, חתן וכלה, מה הם צריכים לשמח אותם? חתן וכלה, שמחים עם אלה. הם עצמם שמחים שהם מתחתנים. למה מי ששימח אותם כאילו בנחת בחובות ירושלים? אז אומר הרב, לפעמים אדם בא לאיזה חתונה. יש לו בת בגיל 30, לא התחתנה. עכשיו הוא מגיע לשמחה, אז הוא ככה מנסה לשמוח, אבל השמחה היא לא שלמה. כי בתוך זה שהוא רואה את השמחה, יש לו צער שלו האישי. מה, הבת שלו היא לא נשואה עדיין. אז יש לו צער מזה. אז הוא אומר, אם אתה שמח בשמחה של השני, אתה שוכח את הצער שלך. כן? כל המשמח חתן וכלה, אתה משמח את החתן והכלה, כאילו זה שמחה שלך, כאילו בנה אחת בחובות ירושלים. וכמו שירושלים בעצם מה, יש את העניין של השנאת חינם, כן, שהדת התגבר על זה, לאהוב את חברו, גם כאן אותו הדבר. תשמח בשמחה של השני. אומר, השני שמח, תזכר את הצרה שלך האישית, תשמח בשמחה של השני, כאילו זה שמחה שלך, שמחה שלמה. זאת אומרת, האדם צריך, כמה אדם צריך באמת, לדאוג לשני. כן, למה נחרב את המקדש? שנאת חינם. צריך להרבות אהבת חינם, כדי לתקן את זה. היה, סיפר הרב נויגרשל, היה איזה בחור אחד בגיל 13, בחור ישיבה, והוא לא כל כך, היה שובב.
לא כל כך למד. אומר, ככה נגמרה השנה, שנה הראשונה בישיבה, אז הוא ככה בסוף שנה, הוא רואה מכתב, מוציא מהתיבה הדואר, מכתב עם הלוגו של הישיבה. אמר, מעניין, נראה, אולי שלחו, שלחו את השלומים, שנה הבאה, נפתח, נראה, פתח ומסתכל, להורי התלמיד פלוני היקר, הבן שלכם שנה הבאה, לא יוכל להמשיך בישיבה, שימצא מקום אחר, שלא בהצלחה. הוא אמר, עכשיו מה נגיד להורים שלי? מה, שאיפו אותי מהישיבה? מה, איזה צער יהיה להם? איפה כיבוד אביהם? איזה מה הוא עשה? קרא את המכתב, ככה ראש קטן, התחילה השנה, הוא מגיע עם הספרים, מגיע עם הכל. ראש שיבה אמר לו, מה אתה עושה כאן? הוא אומר לו, מה סוד, מה אני עושה כאן? באתי ללמוד, מה זה מה אני עושה כאן? אמר לו, מה זה, מה זה כמעט באתי ללמוד? שלחתי לך, שלחנו לך מכתב, שאתה לא ממשיך שנה הזאת. אמר לו, קיבלנו שום דבר, איזה מכתב? אמר לו, תראה, לא קיבלת או לא קיבלת, אני מצטער, אתה לא יכול להמשיך כאן. אמר לו, הרב, תעשה טוב, הפעם האחרונה. אמר לו, פעם האחרונה כבר 10 פעמים היה אצלך, נגמר, אין לי כוח כבר. חפש רב מקום אחר. הוא התחיל לבכות, אמר לו, אני רוצה ללמוד, הרב, תן לי עוד ניסיון, תעשה השתדלות, פעם אחרונה, אני מבטיח. הפעם, אמר לו, תשמע, הפעם האחרונה כבר די, כבר התעייפתי מהפעמים האחרונות. חפש רב מקום אחר, יותר מקים לך, יותר מתאים, יותר קל. בדיוק עובר שם איזה אברך אחד, מארצות הברית, שהוא הגיע לישיבה, להיות רם בישיבה. עכשיו הוא בארצות הברית, אין לו ילדים, לא היה לו ילדים כמה שנים, שלחו אותו, אמרו, תראה, משנה מקום, משנה מזל, קדושה של ארץ ישראל, ובזכות זה יהיה לך בנים. תלך לארץ ישראל, תהיה שם, תלמד שם, זה בעזרת השם מתפלל עליך. אז הוא אומר לראש הישיבה, מה קרה, מה יש לבחור הזה? אמר לו, זה בחור, שיהיה בריא, לא כל כך למד, ושחררנו אותו, והוא לא אמר, תשמע, אמר לו, תראה, אני רואה שהוא כל כך רוצה, ואני מוכן לקחת עליו אחריות. אני לוקח עליו אחריות, אני מטפל בו, אני דואג לו, אני אעזור לו, אני תגבר אותו מה שצריך עליי. אמר לו, תראה, אם אתה מוכן לקחת אחריות, אין בעיה. אבל יש בעיה, אני בא אליך, לא אליו. אמר לו, אין בעיה, בסדר גמור. מספר הבחור הזה, אותה שנה, אומר הבחור, העורך הזה לא עזב אותו. אומר, עזר לו, לקח אותו אליו הביתה, שבתות, וחיזק אותו, והיה עוזר לו בשיעורים. אומר, אחרי השנה הזאת, היה אחד הבחורים הטובים בישיבה. אומר, משמיים נפקד בבן, אותו אברך, אותה שנה נפקד בבן, חזר לארצות הברית. אומר, הבחור הזה המשיך, התעלה ועלה והתעלה, ואחרי זה, מספר רב נויגרשל, שהבחור הזה, היה לו, בגלל שהוא היה בעייתי בהתחלה, יצא מזה משהו טוב. הוא היה מתחבר לבחורים שהם ככה בעייתיים. בחורים שעומדים לנשור, בחורים שהם ככה לא מצרים ללמוד, הוא היה בראש שלהם, מבין את הראש שלהם. וככה הם קרב בחורים. יום אחד מגיעים לו איזה זוג, זוג בחור ובחורה רוצים לנסוע להודו. אומר, מגיעים ככה חצי מסוממים כאלה, רוצים לנסוע להודו. מתחיל לדבר איתם, תפס את הבחור, אמר לו, תשמע, בוא איתי טיול לירושלים. התחיל ככה להתקרב, לקח אותו טיול לירושלים, הלכו לכותל, לקח אותו לישיבת אור שמח, התחיל למד איתו קצת, הראה לו את הישיבה, התחיל ככה לאט לאט, הכניס אותו לישיבה שם. הכניס אותו לישיבה, אחרי שנתיים, הכיר איזה, הציעו לו שידוך, איזה בחורה יראת שמיים, חוזרת בתשובה גם, והחליטו מתחתנים. והחליטו שהם מתחתנים, ואז בחתונה, אומר, הגיעו שני אבות, האבא שלו הביולוגי ואבא הרוחני. זאת אומרת, אבא שלו הביולוגי היה ככה בחכה בחופה שם, פתאום מגיע האברך הזה שככה חיזק את הבחור, הוא מגיע לחופה, הוא רואה אותו, כמעט מתעלפים שניהם, הוא קופץ מחבק אותו, מי זה היה? זה האברך שהחזיר אותו בתשובה לפני איזה 17-18 שנה. אותו האברך, זה בעצם היה הבן שלו. האברך הזה שנולד לו בן, הוא הלך לארצות הברית, הבן הזה גדל שם, יצא מהדרך וחזר לארץ, והיה פה, הכיר פה כל מיני, וכשהוא היה בארץ תפס אותו, אותו בעצם מברך שהוא החזיר אותו בתשובה, הוא חיזק אותו, המלמד הזה, הוא החיזק אותו. אומר, הקדוש ברוך הוא סגר גלגל. אומר, אתה בא, עושה משהו לכבוד השני, עוזר לשני, בסוף מה? הוא עזר לעצמו בסוף. בסוף כל זה התברר שעזר לעצמו. אומר, זה אדם צריך להתחזק, באדם לחברו. שאלו את הרב וייסמנדל, החמיב של הרבי מצאנז, הוא אמר לו בשואה, אומר, היה דבר מעניין. אומר, מה היה דבר מעניין? אומר, שהיו
היו דווקא מהגרמנים, דווקא מהגרמנים היו כאלה הרבה שניצלו, וגם הממון שלהם ניצל. לעומת זאת, אומר אם לעומת זאת לא מהגרמנים, מהצ'כים ופולנים וכל אלה, כן, אז הם, זאת אומרת, הרבה הרבה הלכו וגם הממון שלהם הלך, ודווקא מהגרמנים ברחו. אז שאלו אותו, איך זה יכול להיות? הרי מצד הטבע הפוך, זה התחיל הכל אצלם, היו צריכים לנזק יותר. אז הוא אמר להם, תראה, אמר להם, הגרמנים, זה לא התחיל אצלם לקחת. הם בהתחלה היה ליל הבדולח, והתחילו אחרי זה כל מיני גזרות וכל מיני חוקים, כל מיני דברים. ואז בעצם הם התחילו, היו כאלה חכמים, התחילו להבין שמשהו קורה פה. ואז הם ברחו, והצליחו גם המון שלהם ניצל. אבל אלה שהיו בפולין וכל זה, אומר, זה בא להם במכה אחת. במכה אחת נפל עליהם, ואז זה מה שקרה להם. ואמר עוד דבר, שהם היו נזהרים, אומר, הגרמנים היו יקים, היו נזהרים בממון. היו נזהרים בממון של השני. אומר, בן אדם למקום, היה להם הרבה בעיות, אבל בן אדם חברו הם היו יותר נזהרים. כן, אומר, היו יקים, זה היה שלך, תיקח, לא שלך, אל תיקח. אבל בן אדם למקום היו בעייתיים. אז הוא אומר, בן אדם למקום, הקדוש ברוך הוא נפרע מהאדם בעולם הזה. לכן הם נענשו. אומר שהיה יהודי אחד סיפר, שאז בזמן הקורונה, הייתה לו חנות של בגדים, והוא סיפר כמו כולם, הקורונה, סוגרים, פותחים. הוא אמר שמזל משמיים, שאשתו, ככה בזמן שהיה לו כסף, אמר לו, תראה, תקנה זה דירה להשקעה. אז הוא אומר, כל הזמן של זה סגור, פתוח, אומר, לא היה עבודה בכלל. ואומר, היה ככה מהחנות, ככה הוא היה מתפרנס. זה הייתה המשכורת שלו לפעמים. זה 4,000 שקל, אומר, זה משהו היה חי. מהחנות כמעט כלום. מהשכר דירה. מהשכר דירה הזה, כן, זה היה הכנסה שלו. אז הוא אומר, ככה הוא בעצם חי. ועובר הזמן, סוגרים את החנויות, פותחים, האולמות. אבל אומר בפועל, אומר, יושב שם בלי כלום. אומר, יום אחד הוא יושב, מתקשר אליו באמצע החוזה, הסוחר, הטלפון הסוחר של הדירה. מה, סוחר דירה באמצע החודש, זה בעייתי, מה הוא רוצה? או יתקלקל משהו, או שיותר גרוע מזה. אז הוא אומר, תשמע, אני מתנצל מאוד, אבל אין לי כסף שלם, הוציאו אותו לחלט, אין לו כסף שלם שכירות, אין לי ברירה, תראה, זה או שאתה רוצה להזכיר לי בחינם, או אני צריך לעזוב. אומר, הוא עזב. ואז אומר, הוא ישב במרפסת של הבית שלו, והתחיל לחשוב. אמר, תראה, נכון, קורונה, לא קורונה, הכל טוב ויפה. אבל, אדם שמאמין יודע שהכל משמיים. גם בקורונה היו כאלה שחיו רגיל, עבדו הכל רגיל. אז הכל משמיים. מה התחיל ככה לפשפש במעשיו? ואז אומר, היה דבר אחד שהיה לי צער גדול מזה. הוא ככה, לפני שהוא חזר בתשובה, כמה שנים לפני כן, הוא היה חוזר בתשובה איזה שנתיים, שלוש. כן, תראי. והוא מספר שהייתה את הדירה הזאת, שבעצם הוא היה מזכיר אותה. כשהוא רצה להזכיר את הדירה, אז באה איזו אישה אחת אלמנה, עם שני ילדים, והאישה הזאת היא באה בעצם להזכיר את הדירה, והוא אומר, פחדתי להזכיר לה. מה זה, היה לה כסף? לא היה לה כסף. והיא אמרה, תראה, אל תדאג, כסף, אני אדאג לך. יש לי כסף, הכל יהיה בסדר, גם צ'ק, קח צ'ק, ערבון, הכל מסודר. הוא אומר, הזכרתי לה את הבית, חודשיים ראשונים באמת היא שילמה, חודש שלישי, אין כסף. מה קורה? טוב, אני אביא לך עוד, חיכיתי, אומר, עוד חודש, עוד חודשיים, וסדר, היא שילמה עוד חודש. אחרי זה עוד פעם, בעוד עם התשלומים. שלושה חודשים היא לא שילמה. אחרי זה, חודש, אמר, חודש הבא, אם את לא משלמת, זהו. חודש הרביעי, אמרתי, שמע, אם את לא משלמת עכשיו, אני מפקיד את הצ'ק. צ'ק ירבון, אומר, הפקדתי את הצ'ק, וירד, זאת אומרת, היה לו עוד חודשיים ספר. כבר נגמרו החודשיים, ואז הוא התחיל עוד פעם איתה ביחד. הוא אומר לה, תשמעי, מה קורה עם הסחירות? עוד חודש עבר, עוד זה, והם התחיל משחקים, רק כמה חודשים לא שילמה. אמר, תשמעי, אני, אם את לא משלמת עכשיו, אני פונה כבר הוצאה לפועל וכל הסיפור הזה. ואז הוא פנה להוצאה לפועל, ופנו אל המשפטית וכל הבלגן, שבועיים לפני, הוא אמר לה, תשמעי, כבר יש צו פינוי של ההוצאה לפועל, יש לך עוד שבועיים, אז תחליט, או שתרגיל את הכסף, או תעזבי, או ש... אומר, הגיע הזמן של הוצאה לפועל, הגיע לבית, הוא דופק, האם ההוצאה לפועל היא לא פותחת, הם דפקו חזק יותר, פתחו, אומר, נכנסנו לבית,
ואומר, הייתה בסלון ישבה, שתי ילדים קטנים בספה, ואמרתי להם, טוב חבר'ה, מה לעשות? התחילו לפנות. הוא אומר, התחילו לפנות, מפנים, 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 השכנה באה, לקחה את הילדים לבית שלה, התחילו לפנות את כל הבית, והיא יושבת ככה, בוכה, קורא תהילים. הוא אומר, כשקרא תהילים, פחדתי. הוא אומר, אני לא הייתי דתי אז, אבל ידעתי שתהילים יש להם כוח, בדמעות יש להם כוח. אז, אבל הייתי בטוח, אני צודק, לפי החוק אני צודק. התראיתי בה, אמרתי לה גם שבועיים לפני. זה לא אשמתי. ואז הוא אומר, פינו את הכל, ואז שיצאה, בוכה, אמרה לו, תראה, העולם הזה הוא גלגל. אתה היום למעלה, אבל תראות תהיה למטה. ככה היא בכתה ויצאה. אומר, טוב, אומר, המשיך הקורונה, אומר, הוא לא התרגש, אומר, אמר, עשיתי לפי החוק, עשיתי לפי הזה, הוא היה רגוע ככה, אבל, אומר, הגיע כמה זמן, הקורונה, ברור השם, אומר, פתחו את האולמות, התחילה העבודה, אומר, יום, איזה יום אחד מגיעים אליו איזה חלות מלאה, מגיע איזה אדם אחד ככה עם בחור צעיר, נכנסים, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה חליפה לבן, חליפה לילד, יש לו בר מצווה עוד חודש, אומר, לא יודע למה, והבן הזה שיגע אותי, הריס אותי, אומר, כל החנות, אמר, הוא מסתכל עליי במבט כזה ככה שהוא שונא אותי. טוב, אומר, גם הוא גמר לזה, שתי סקיות, אמר להם 2,000 שקל, הוא מוציא את הכרטיס אשראי, הילד לוקח את הבגדים, אומר, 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 רבותיי, תעצרו רגע. האדם הזה שאתם קונים ממנו, זה רשע מרושע. אל תקנו ממנו שום דבר. זה נראה לכם אדם, אדם טוב ואדם נחמד. הוא אדם רשע מרושע, מרוזרק אותי ואת אמא שלי, ואת אחי הקטן לרחוב, הוא לא מרחם, הוא לא כלום, זה באדם רשע, הוא לקח את כל הבגדים, זרק לו אותם על הראש שלו, ואמר לזה, אמר לו, זה לא אבא שלי, זה אבא חוריג, אבל יש לו לב רחמן, לא כמוך, אתה רשע, מה זרק אותנו לרחוב, לכלבים זרק אותנו, לא היה אכפת לך. אומר, הוא יצא, אומר, אמרתי להם לזה, מה שאומר לכם, זה אמת לאמיתה. אמר, זה מה שהוא אמר, הוא צודק, אני יודע שעשיתי טעות, עשיתי תשובה, גם חיפש את האמא לבקש סליחה, אבל לא מצא אותה. הוא אומר, וככה הם יצאו, אומר, היה, ככה הרגשתי, מה זה תלמיד רחם, דיבר איתו שם, הרגשתי שזה התכפר לי קצת. אומר, אבל מה, חזרה הקורונה והכל, ואומר, העבודה ירדה, אחרי חודשיים, אומר, סגרתי את העסק, מכרתי את הכל, ואמר, כמו שאמרה את האישה, גלגל חוזר בעולם, הייתי למעלה, אומר, נהיה למטה. אומר, למה? אומר, צריך לדעת, בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא משלם בעולם הזה. טוב. רבי חנניה בן עקשיא אומר.